לאדם להפוך להיות אלוהים. ולא, אין כאן קסם, אלא שהמלך השתגע, באמת, ונדמה לו שהוא עבד, ועכשיו הוא מרפא את עצמו וחוזר להיות מלך. כי אם האדם הוא אלוהים, כי האדם הוא אלוהים, ולא סתם אלוהים, אלא אלוהים האמיתי. כי יש את אלוהים ויש את אלוהים האמיתי, והאדם הוא אלוהים האמיתי. כן, מה זה אומר? נו, מי מסביר? מה מבינים? האדם הוא אלוהים האמיתי. בוא נתחיל מההתחלה. קודם כל, להיות אלוהים. אז להיות אלוהים זה יכול להשתמע בהרבה צורות, בהרבה משמעויות, הביטוי הזה להיות אלוהים. לדוגמה, זה יכול להיות ספר ביוגרפיה של אלוהים. איך אלוהים חווה את המציאות, כי אתה רוצה לדעת איך זה להיות אלוהים, אז הנה תקרא את הספר. אבל פה זה יותר טוב מזה, כי זה ייתן לך להיות אלוהים. אז אתה תדע לך מה אלוהים מרגיש, כי אתה תהיה אלוהים. הרבה יותר טוב. אז בכל מקרה, מטרתו של הספר, מה מטרת הספר? להפוך את האדם להיות אלוהים. עכשיו, מה המשמעות להפוך את האדם להיות אלוהים? מה זה אומר להפוך את אלוהים? אז קודם כל, בעיקרון, כל מה שמייצג עבור האדם אלוהים, ייתן לך את זה. מה שאת רוצה. או, מה זה דוגמה? מה שזה אומר לך, אלוהים ייתן לך. אבל בעיקרון, אלוהים מייצג את האינסוף, את השלמות, אבל בתכלס, כל הדימויים בעולם שנכנסים למילה אלוהים, וגם מה שלא נכנס, כי אלוהים הרי זה גם מה שלא נכנס. זה ייתן לך, לכל אחד, להפוך להיות האלוהים. עכשיו, אלא מה?